שלום, מרחבה. ראשית אני רוצה באמת להודות לצוות של קריית אונו על כך שנתנו לי את ההזדמנות גם להיות במכללה הנאורה, ואני חייב גם בגילוי נאות, אני עבדתי מתחתיה של הגברת דלית שטאובר שהיא המנכ"לית משרד החינוך לשעבר, ואני חושב שבתקופה של דלית אנחנו גם הצלחנו להוביל מהלכים מאוד משמעותיים לקידום מערכת החינוך במגזר הערבית, והיום אנחנו גם נהנים מאותם תוכניות שתכננו והובלנו באותה תקופה, והיום אנחנו גם מצליחים באמת לראות את הפירות של אותן תוכניות. אז דלית, בשם כולנו, תודה לך. אני תכננתי לדבר על נושא של הרחבת הנגישות להשכלה גבוהה בקרב האוכלוסייה הערבית, אבל אני רוצה להתייחס לשתי חוויות שהיו לי אישיות בהמשך למה שאמר ידידי וחברי ריאד. החוויה הראשונה, כאשר סיימתי את הלימודי התיכוניים בבית ספר תיכון אורתודוקסי בחיפה, את האמת לא ידעתי מה ללמוד. היינו קבוצה של תלמידים שאהבנו מורה מסוים, ובמקרה הזה הייתה מורה לביולוגיה, ואמרנו מה אנחנו הולכים ללמוד? 9 מתוך הכיתה, מתוך 35 הלכו ללמוד ביולוגיה באוניברסיטה העברית בירושלים. לא ידענו מה זה ביולוגיה, לא ידענו מה מצפה לנו במסגרת האוניברסיטה. אני זוכר שהתקשינו מאוד. הסוגיה הראשונה, כאשר נכנסנו להרצאות, אני אגיד לכם, אנחנו רשמנו כל מילה שאמר המרצה. כל מילה שהוא אמר רשמנו. והסוגיה השנייה, אנחנו לא הבנו חלק רב ממה שהוא אמר. והסוגיה הכי קשה, שאנחנו היינו צריכים לסכם את חלק מההרצאות או בשפה העברית או בשפה האנגלית, ואני חושב שהתקופה שאנחנו עברנו בה, אנחנו מדברים על שנות ה-80, הייתה סוגיה מאוד קשה. והבטא עבור חלק רב מהסטודנטים הערבים שלמדו באוניברסיטאות חסם שהוא חסם מרכזי. והסוגיה שבמסגרת הנקודה הראשונה, שחלק מהתלמידים אחרי שנה ראשונה, או שהלכו ללמוד, או שנשרו, או שגם החליפו מקצועות, ואני אתייחס לזה סוגיה הזאת בהמשך. הסוגיה השנייה, היא הסוגיה כאשר דלית ב-2012 המליצה עליי והכריזה עליי כעובד מצטיין של המשרד. אמרתי, יאללה, זה נשאר במסגרת המשרד, זה טוב. אחרי זה מתקשרים אליי מנציבות שירות המדינה ואומרים לי, עבדאללה, אתה גם מומלץ לי המנהל המצטיין בשירות המדינה. אמרתי, וואללה, ייקחו ערבי. לא ייקחו ערבי. אני גררתי את עצמי לירושלים, לא אמנתי, הופעתי בפני ועדה שהיא ועדה מכובדת מאוד. סיימתי, אחרי שבועיים מתקשרת אליי המנכ"לית, אומרת לי, עבדאללה, אתה נבחרת להיות גם העובד המצטיין בשירות הציבורי. אמרתי לה, לא, אומרת לי, לא, אתה נבחרת. אחרי זה אני מקבל טלפון מידיעות אחרונות. מה? אומרים לי, אתה הומלצת על ידי נציבות שירות המדינה לתחרות הפרס העובד המצטיין ברמת המדינה. וואי, הגזמתם. מתי? אז מנה אומר לי, אתה מופיע בבית ידיעות אחרונות, בתאריך ככה וככה בשעה 2:30. אני עבדתי בצפון באותו יום, הייתי במשרד, והייתו לי ישיבות של מפקחים. ואני מתייעץ איתם, האם ללכת, לא ללכת. חלקם אמרו לי, תישאר פה, לא יקחו ערבים. זה הסיפור האישי שלי. ישב איתי מוחמד חג'אג'רי, שהוא מנהל בית ספר, והוא גם מכהן היום כרפרנט לחינוך על יסודי, באגף לחינוך על יסודי. אמרתי, מוחמד, בוא ננסה. הלכנו לאותה ועדה בבית ידיעות אחרונות, הופעתי בפני הוועדה במשך 16 דקות. יצאתי משם, מי היו שם? קודם כל היו הטייקונים של המדינה, אנשים משכמם ומעלה, מחברות הגז, מאנשי עסקים, אנשי הייטק, מי לא הופיע בפני אותה ועדה. סיימנו, יצאתי, מוחמד אומר לי, מה עשית להם בפנים? אמרתי לו, עשית להם בית ספר, אבל אני עדיין מאמין שלא יקחו ערבי. פרס העובד המצטיין ברמה ארצית, איך הוא ערבי? אותו דבר, 3 שבועות המנכ"לית מתקשרת, אומרת לי, מה אני אגיד לך? גם נבחרת לעובד המצטיין הארצי, ואני רוצה להדגיש שנבחרתי בגלל המקצועיות, ועדיין אני מאמין שאדם המקצוען הוא השמיים עם הגבור עבורו. אני עכשיו רוצה לעבור לסוגיה שהיא מאוד חשובה. אני רוצה מהסשן הראשון להגיד שלפני שנתיים גם מוניתי לעמוד בראש ועדה שבדקה את החסמים שעומדים בפני סטודנטים הערבים להתקבל לאקדמיה הישראלית, וגם להרחבת הנגישות להשכלה גבוהה בקרב האוכלוסייה הערבית. אנחנו מנינו, קודם כל, לפני שאנחנו מתחילים במסגרת אותה ועדה, אני זימנתי ישיבה עם חלק מאנשי האקדמיה מהמגזר הערבי בראשות פרופסור פייסל עזאיזי,
מינינו את החסמים שעומדים בפני סטודנטים ערבים, ואמרנו, אם אנחנו רוצים להרחיב את הנגישות להשכלה גבוהה בקרב סטודנטים ערבים, אנחנו קודם כל צריכים לעמוד על החסמים ולתת פתרונות לאותם חסמים. התחלנו מהנושא של אחוז הזכאות לבגרות, כי ראינו שאי אפשר לדבר על נושא של השכלה גבוהה כאשר אין לך בגרות. ולכן אמרנו שהיעד המרכזי אמור להיות העלאת אחוז הזכאים לבגרות והעלאת איכות תעודת הבגרות בקרב התלמידים בוגרי מערכת החינוך הערבית. התחלנו בנושא של הפסיכומטרי ואמרנו שגם הפסיכומטרי מהווה חסם עבור סטודנטים ערבים, ואז החלטנו על הקמת מרכזי פסיכומטרי על חשבון משרד החינוך ביישובים ערביים, על מנת לתת הזדמנות לסטודנטים הערבים גם להשתלב במסגרת האקדמיה הישראלית. התחלנו לדבר על נושא של השפה העברית, והשנה אנחנו התחלנו בתוכנית פיילוט שנקראת עברית על הרצף, שהיא הורחבה לכל בתי הספר התיכוניים במגזר הערבי, כאשר המטרה של אותה תוכנית זה לשפר את יוכלת ההבעה פעל פה של סטודנטים ערבים. ואני רוצה להגיד לכם מתוך ניסיון אישי, בשנה הראשונה התביישנו באמת לגשת למרצה ולדבר עם מרצה, כי לא הייתה לנו שפה עברית. אנחנו ידענו לכתוב, ידענו דקדוק, דלית, בדקדוק היינו אלפים, היינו באמת עוברים את הסטודנטים מהמגזר היהודי, אבל בהבעה בעל פה, את האמת, היה לנו חסם שהוא חסם מרכזי. ולכן אנחנו השנה התחלנו קודם כל בהוספת יחידת לימוד אחת כתנאי לזכאות לבגרות בנושא של הבעה בעל פה בשפה העברית, ובקיץ הזה אנחנו מפעילים במסגרת 100 בתי ספר תיכוניים מהמגזר הערבי תיכונית שנקראת עברית תעסוקתית ועברית אקדמית. כלומר, אנחנו רוצים להעצים את השפה העברית בקרב סטודנטים מהמגזר הערבי. הסוגיה השנייה שעמדה גם בפנינו היא הסוגיה של הבשילות של הסטודנטים הערבים. הסטודנטים הערבים לא היו בשולים גם במסגרת הקבלה שלהם לאוניברסיטאות. אנחנו נכנסנו לאוניברסיטה, לא ידענו במה מדובר, היינו צעירים מאוד בתקופה הראשונה, לא השתלבנו, ולכן אמרנו שזה חסם ואנחנו גם צריכים לטפל באותו חסם. עברנו לעוד חסם שהוא חסם מרכזי, מיומנויות למידה, כי מה שראינו עוד גם שהסטודנטים הערבים שגם שלומדים באוניברסיטאות באותה תקופה גם למידת השינון היא הייתה משהו שאופייני עבור מערכת החינוך הערבית. ולכן אנחנו התחלנו בשינוי בכל מה שקשור לנושא של המבחנים, לנושא של הערכה, לנושא של תוכניות להגברת היכולות של הסטודנטים הערבים במיומנויות למידה, ואנחנו רואים היום שהדברים האלה משתנים. אבל התחלנו בגיבוש תוכנית אסטרטגית להרחבת הנגישות במגזר הערבי, ואני רוצה לתת לכם נתון. ב-2014 אחוז הסטודנטים הערבים שלמדו באקדמיה הישראלית עומד על 13%, כאשר ב-2010 עמד על 9%. כלומר, הצלחנו תוך תקופה להעלות את מספר הסטודנטים הערבים שלומדים בישראל, כי אנחנו ידענו שיש סחף למדינות ערב. אני יכול לתת לכם רק נתון שהוא נתון מדויק, כ-7,500 סטודנטים ערבים לומדים בירדן, כ-2,000 לומדים גם ברשות הפלסטינית, ורק בחברון לומדים, כי לומדים כ-2,000 סטודנטים. ולכן גיבשנו שהיא תוכנית אסטרטגית להרחבת הנגישות להשכלה הגבוהה. התחלנו בנושא קודם כל של העלאת מספר הזכאים לבגרות, הצעד השני קודם כל שיפור איכות תעודת הבגרות, כי לא כל מי שמסיים את הבגרות הוא גם זכאי להתקבל או יכול להתקבל לאוניברסיטה, כי גם הנושא של האנגלית 4 יחידות לימוד מהווה חסם עבור סטודנטים ערבים. הסוגיה השנייה, אנחנו גם פרסנו במסגרת בתי הספר התיכוניים מה שנקרא תוכנית ארצית לחינוך לחיי קריירה והכוונה מקצועית. רצינו לתת הזדמנות לתלמידים מהמגזר הערבי במסגרת בתי הספר התיכוניים לחשוף בפניהם את כל המקצועות הנדרשים ברמת המדינה, וגם לתת להם כלים על מנת לבחור את המקצוע הנדרש. כי לפי החישובים שלנו, כ-40% מהסטודנטים הערבים ומהבוגרים של מערכת החינוך הולכים להוראה, והיום במגזר הערבי קיימים כ-9,000 אקדמאים ערבים שהם מורים, שהם מובטלים, אין להם תעסוקה. כלומר, מצד אחד, אנחנו, נכון שהצלחנו להרחיב את הנגישות להשכלה גבוהה, אבל אותם אנשים אין להם מקומות שהם מקומות תעסוקה, ולכן התחלנו לתת מלגות, וגם פרופסור יד השתתף בחלק מהכנסים שהיו במתן מלגות באמצעות המועצה להשכלה גבוהה, שנקראים
ارتقاء 650 מלגות למקצועות שהם מקצועות נדרשים בתחום של ההנדסה וגם בתחום של מנהל עסקים ובתחומים של המדעים המדויקים. אבל המטרה במסגרת המרכזים שפתחנו באותם בתי ספר זה לתת הזדמנות לאותם תלמידים לחשוף אותם לעולם האקדמיה הישראלית וגם לתת להם אפשרות לבחור את המקצוע שהוא המקצוע הנדרש. התקבלה לפני תקופה קצרה גם החלטת ממשלה שנקראת 922. החלטת הממשלה הזאת היא החלטה מבורכת. במסגרת ההחלטה גם הופנו משאבים ותקציבים לאוכלוסייה הערבית, ואנחנו בתקופה הקרובה, כלומר פחות מחודשיים, אנחנו אמורים להציג את התוכנית הזאת בכנס ראשי רשויות ערביות, על מנת גם להעלות את מה שקשור לחינוך הערבי וגם להגדיל ולהנגיש את הנושא של ההשכלה הגבוהה בקרב האוכלוסייה הערבית. אני רוצה גם לסיים במשפט שהוא משפט חשוב מאוד. אני רוצה גם להגיד את המשפט החשוב שמשרד החינוך רואה שהחינוך הוא המפתח להשתלבות האוכלוסייה הערבית, הם בכלכלת המדינה והם בחיי המדינה, ולכן חשוב מאוד שאנחנו כולנו, אם זה המכללה, אם זה אנשים שיושבים פה, על מנת להעלות את המודעות בקרב האוכלוסייה הערבית, שהחינוך הוא המפתח להשתלבותה של האוכלוסייה הערבית, הם בכלכלת המדינה, הם באקדמיה והם בתעסוקה. תודה לכם.